תודה רבה לשלומי סמלסון, ואנחנו נעבור לנושא הבא. כאבים בזמן קיום יחסי מין הם תופעה שכיחה בעיקר בקרב נשים. הבעיה ניתנת לפתרון, אבל הבושה מעכבת אותו ופוגעת באיכות החיים. על הכאבים ועל הפתרונות נשמע מדוקטור ליאורה אברמוב, גינקולוגית ומנהלת המרפאה לטיפול מיני במרכז הרפואי תל אביב. נשים באמת מתביישות לפנות לטיפול, ולכן כפי שאמרנו בפתיח שלנו זה מעכב את הטיפול. עד כמה שכיחים כאבים בזמן יחסי מין? השכיחות המדוברת זה בין 15% ל-20%, שזה אחוז עצום. אם אנחנו חושבים על 15%, זה אחת מתוך 8 בנות. 20% זה אחת מתוך 5 בנות. בין 8 ל-9 בנות, סובלות מבנות. בנות. בצורה זו אחרת, הרי זה יכול להיות לא רק בנות צעירות, אלא גם בנשים מבוגרות יותר, מסיבות אחרות. אבל נשים, עניין של בעיות ביחסי מין זה לא נושא חברתי לשיחה. ונשים לא מדברות על זה, וכשהן מעיזות כבר לפנות לרופא הגניקולוג, הרבה פעמים הוא מבטל אותם, הוא מסתכל, לא רואה שום דבר, הוא אומר, הכל בסדר, שום דבר, הכל בסדר, הבעיה בראש, שימי קצת משחה, שימי קצת ג'ל, שימי ג'ל סיכוך, ברכך, משהו, הבעיה תיפטר. תלכי להרמותרפיה, יפתור את הבעיה. והלוואי והם היו מפנים... אגב, זה באמת פותר חלק מהבעיה, אבל זה כבר נושא אחר. הלוואי והרופאים היו מפנים גם לטיפולים אלטרנטיביים. זה יותר גרוע כשמבטלים אותם ואומרים, אין לך כלום. ואז האישה חושבת שהיא פסיכית, כי אין לה כלום. הרופא אמר שאין לה כלום, אבל היא סובלת. והיא יכולה להיגרר 3 שנים, 5 שנים, עם הכאבים. ואז היא מתביישת לפנות לרופא אחר ולהתייעץ איתו. נכון, כי אמרו לה שאין לה כלום. ויש פה בריחה של זמן, לפעמים של שנים, שהאישה סובלת. ומזל שיש היום אינטרנט, כי הרבה פעמים הבחורות הצעירות נכנסות לאינטרנט ופתאום רואות איזו שאלה בפורום או שומעות משהו, קורות משהו וזה מדליק אצלם איזה נורה שאו, זה בדיוק כמו הבעיה שלי, ואז הן פונות לטיפול אחר. מה הסיבות? יש הרי סיבות רבות לכאבים בזמן יחסי מין. יש הרי לפעמים נשים שיש להם כאבים אפילו לפני יחסי מין, או רק במחשבה לקיים יחסי מין, או אפילו כשנשים רוחצות את עצמם באזור עברי המין. מה הסיבות השכיחות ביותר שאנחנו נתקלים בהן? אני מחלקת את זה לשלוש קבוצות. בקבוצה של הנשים הצעירות, זה אותם לפני. הסיבה הכי שכיחה זה חוסר ברטיבות. יובש. יובש. לא משנה באיזה גיל האישה, אם היא לא תהיה רטובה מספיק בזמן קיום יחסי מין, יכאב לה. זה דבר ראשון שאנחנו צריכים לשלול ולבדוק אם האישה רטובה או לא רטובה בזמן חדירה. אחר כך מחלקים את זה לקבוצות. בנשים צעירות, הבעיה השכיחה היא בעיה של רגישות בפתח הנרתיק, מה שאנחנו קוראים היום וסטיבוליטיס, מה שקראו לזה פעם דלקת מבוא העירייה. זה לא דלקת, זה ריבוי קצות עצבים לכאב מסביב לפתח הנרתיק, מה שעושה את החדירה מאוד מאוד רגישה בגלל החיכוך באור. אנחנו יודעים למה זה קורה, למה אצל חלק מהאנשים קצות העצבים החופשיים או קצות העצבים שנמצאים בפתח של הנרתיק הם יותר רגישים מאשר אצל אחרות? אז יש תיאוריה שכנראה יש לה ביסוס כלשהו, עשו מחקרים, שזה יש פה קטע גנטי. אנחנו רואים שאנשים האלה יש שכיחות משפחתית, אמהות, בנות, אחיות, יש להם משפחות שלמות שסובלות מהבעיה. יש נשים שיש להם עירור יתר עצבי בכל הגוף, פיברומיאלגיה, מעי רגיז, שלפוחית שתן עצבנית, ובמסגרת כל העירור הזה גם שם יותר מגורה. האנשים האלה מאופיינות בסף כאב נמוך, הן מאוד רגישות לכאבים. לפעמים זה עניין של סטרס, טראומה מסוימת לאור, בין אם זה טראומה נפשית או בין אם זה טראומה פיזית, שלא מדבר על אלרגיות, אז גם אלרגיה באזור יכולה לעורר אחר כך תגובת כאב. עצבים זוכרים את הטראומה. וגם עם אותו טראומה, אם זה דלקת או פטריה, או זה הפרשה חריפה, או איזה חיכוך מתחתון, או איזה אלרגיה לתחתונית, כל דבר שיכול לגרום שם לטראומה באור, יובש כתוצאה מגלולות למשל, יכול גם כן לגרם ירידה אסטרוגנית, זאת אומרת, כל דבר שגורם לטראומה באור, גם אם הגורם הראשוני יעבור, האור זוכר. עכשיו, בואי נגיד, אם האור זוכר, אם זה בהתחלה, אבל מה הסיבות בדרך כלל להתחלה של כאבים בגיל יותר מתקדם? אישה קיימה יחסי מין משך שנים, הרגישה טוב, לא הייתה לה שום בעיה, ופתאום מתחיל לכאוב לה. אז עוד פעם, יכול להיות שהיא התייבשה במרכאות, או שיש איזושהי הפרעה בהרטבת האזור, אבל איזה סיבות אחרות יכולות להיות? מאוד אופיינית דלקות. אחת הסיבות שאנחנו רואים בנשים שסובלות מווסטיבוליטיס משני, שקיימו בעבר יחסים, כמו שאתה אומר, תקינים לגמרי, זה פתאום היה לה פטריות. היה לה התקפה, היא הגיעה לצבא, בדרך כלל נורא אופיינית תקופה של הצבא, שהיה לה פטריות ודלקות בדרכי השתן, וזיהומים חוזרים. מחלות מין ויראליות, פפילומה וירוס, אנחנו רואים קשר בשליש מהנשים. זאת אומרת, היה איזה גורם זיהומי באזור, הופיעו הכאבים. התחילה בגלולות, לא השתמשה בגלולות, התחילה בגלולות, הופיעו הכאבים.
סטרס נפשי כלשהו, הייתה בתקופה מאוד קשה, נפשית, הופיעו הכאבים. אחרי לידות, אנחנו רואים נשים אחרי לידות שפתאום הופיעים הכאבים. ופה הגורמים הם מאוד הורמונליים. מה הטיפול? כמובן לכל סוג יש טיפול, אבל הדברים השכיחים ביותר, הדברים השכיחים זה קודם כל לבדוק מה הסיבה ולנסות לטפל בגורם. אז הטיפולים הרפואיים כוללים משחות לעלות סף כאב ושמנים וטיפולים אסטרוגנים, עבודה עם פיזיותרפיה של רצפת אגן, כי רוב הנשים מגיבות לתגובה של לכאבים בקיבוץ. זאת אומרת, יש טונוס מוגבר של רצפת אגן. ברגע שכואב באופן אינסטינקטיבי, כולנו מקפצים. כואב אגב, כל השרירים מתכווצים כדי להגן. אז אותו דבר שם. לא רק שהיא מקווצת בזמן חדירה, כבר הטונוס הופך להיות לא תקין. השרירים מקבלים טונוס לא תקין ולא נכון, ומה שהפיזיותרפיסטיות של רצפת אגן עובדות איתם, זה על אימון נכון של השרירים. כי אנחנו יודעים שכשהשריר מכווץ, הוא משחרר חומרים מעוררי כאב, ברדיקינין, היסטמין, שיכולים להחמיר את כל המצב ולהגביר את הכדור שלג הנורא הזה. אז פיזיותרפיה זה טיפול נפלא. מדברים על זה שב-50% מהנשים, אם האישה מכווצת ובאמת יש בעיה, הם יגיעו לפתרון של הכאבים. טיפול התנהגותי. פסיכולוגי, להרפות. להרפות, לחשוב, לעשות להם הצפה מינית. תחשבו בזמן יחסי מין על הנאה ולא על הכאב, כי ככל שהיא חושבת על הכאב יותר, אז מחשבות שליליות יותר, אז היא לא רטובה והיא מקובצת. לסכך את המקום, לשמן אותו, שום דבר לא עוזר. יש פתרונות חדשים יותר רדיקליים? אז יש כמה פתרונות היום. הטיפול הטוב, הרדיקלי, זה ניתוח. איזה ניתוח עושים? זה נקרא וסטיבולקטומי ופרינאורפיה. זאת אומרת, קורטים את האזור הרגיש, מושכים את רירית, ונוצר חסר של אור, בדרך כלל זה בצורת חצי הריח בחלק התחתון. מאוד חשוב לדעת בדיוק מה השוליים כדי לכרות את הכל, את כל האזור הרגיש. ואחר כך לוקחים את רירית הנרתיק ומושכים את רירית הנרתיק החוצה כדי לחסות על החסר של אור. מאוד חשוב שהצלקת לא תהיה בדיוק בקו של החדירה. כן. זאת אומרת, יוצרים צלקת חיצונית. הניתוחים מוצלחים, זה לא ניתוח קשה. הסביעות רצון מהניתוח היא 85%, אבל יש הבדל בין סביעות הרצון, בין ההתרשמות של הרופא המנתח לבין ההתרשמות של האישה. כי מה שהוכח שאם האישה מקובצת ויש בעיה בשרי רצפת אגן, הניתוח לא יעזור. שום דבר לא יעזור. כי הרופא יכול לבדוק אותה ולהגיד נפלא, היא תבוא לקיים יחסי מין, היא תתכווץ ויכאב לה. אז מאוד חשוב גם לבחור את המקרים הנכונים. תודה רבה. אולי מין זה אחד המקומות שבו גוף ונפש מתחברים ביחד, וכל הדעות הקדומות וכל החינוך שקיבלנו או לא קיבלנו משפיע הכי הרבה. אבל מה שחשוב להעביר, יש מה לעשות, ואם כואב לכן או כואב לכם, קשו לטיפול. תודה רבה לדוקטור.